האלופים, ברוכים השבים לאולפן הסטרילי של ישראל וידור ואירוויק, מוצרי ביסום לבית. אחרי ששברנו את הרשת עם הגרלות של מור ממן ושל אן זיוי היקרה שלנו, היום אנחנו הולכים להגריל לכם, שימו לב, 5 ערכות טיפוח לשיער של מרוקן גולד סיריאס. הן עשויות מתמצית קמעין טהור. איזה מתנה מטורפת. רק כדי שתבינו במה מדובר, בכל מארז יש מסכה לשיער, שמפו, סרום ומסכה ללא שטיפה. שווה. מדובר בערכה בשווי של 600 שקלים. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא פשוט ללחוץ על הפעמון, להירשם כמנויים, להגיב בפרק של היום ולכתוב למה דווקא לכם מגיע לזכות. 5 כאמור יזכו במארז הנחשב. אז יאללה, בלי יותר מדי דיבורים, פשוט לצפות ולהגיב בפרק היומי. טוב, אז אחד הדברים החמים היום באינסטגרם הוא טרנד הפוטושופ. את מתכוונת לחיתובים ושיפוץ אפים? לא, אני מדברת על תמונות בהן אנשים משלבים כוכבים כאילו הם הצטלמו איתם באמת. כמו הבחורה שעשתה פוטושופ ויצרה תמונה שלה ושל עדן חסון מתחתנים? בדיוק, כן, כן. אבל הסיפור הזה שהעלינו לאינסטגרם שלנו הוא רק אחד מיני רבים שכובשים את הרשת. למשל, הייתה גם מישהי שהצהירה שהיא וליאם גולן יחד והשקיעה בליטוש התמונה כדי להוכיח את הפייק ניוז. טוב, אני לא יודעת איך לאכול את התופעה הזו. עד שתחליטי, תני להראות לך ולצופים כמה דוגמאות של בנות שהלכו עם זה עד הסוף. עדיין אין לי תשובה ברורה, מה שכן, מעניין אותי לראות מה תהיה התגובה של הכוכבים לזה. לירוני, מה אחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים לעשות בישראל בידור? חוץ מלדפוק למנחות עוגות לפרצוף. מה שהזכרת לי. סליחה יפה שלי, זה פשוט היה מתבקש. אוקיי, אז חוץ מזה... קל לגלול ולמצוא. נכון, כל הכבוד. אז היום גללתי ומצאתי משהו מושלם. את מקשיבה? כן. אז קבלי תמונה של תקווה מספר המחזור שלה. יואו. מה הקטע עם תמונות מחזור? אתה אף פעם לא יוצא טוב. בבקשה, אני מבקשת שאף אחד לא ימצא תמונות מחזור שלי. אל תיכנסי לאח הגדול ולא נאלץ לחפש עליי. טוב, אן, יש לי הפתעה בשבילך. רק לא הוגע לפרצוף. לא הוגע לפרצוף, מבטיחה. גם אני גללתי ומצאתי. די, איך אני גאה בך, לירוני. כשמסבירים לך לאט את קולטת גם לאט. הקיצה הזו מגיעה לי. זהו, אנחנו פיטים? כן, זהו. אז קבלי את התמונה הבאה. את מזהה את החיילת? אני מזהה את החייל, בני גנץ כרמטכ"ל. טוב, זה קל, אן, אבל מי איתו? 3, 2, החיילת דניאל גרינברג. יואו, נכון. איזה כיף לה. תקשיבי, טוב, יש לי סוד, גם אני הייתי מאוהבת בבני כשהוא הרמטכ"ל. לירון, את יודעת מה אחד הדברים שהקורונה מביאה איתה חוץ מזיהומים? אכילת יתר. כמו שאת נראית, את לא באכילת יתר. די, תמשיכי. אני מתכוונת לרוח הנוסטלגיה שפתאום שורה על כולם. כן, פתאום כולם נהיו נוסטלגיים ומתגעגעים לימים אחרים, שהיה להם קצת מה לעלות מעבודה, מהשגרה, מהחיים, בקיצור. ממש. לאתמול. כן, כן, אני התכוונתי יותר לזה שלכולם יש עכשיו זמן להסתכל באלבומים ולהוציא משם דברים, גם אם הם ממוחזרים. למשל, הדוגמנית יעל שלבי העלתה בסוף השבוע לאינסטגרם תמונה שהיא כבר העלתה לרשת ב-2018. די, איך היא עושה דבר כזה? מה, היא לא יודעת שמשטרת התמונות בראשות אן זיוי אורבת ברשת לממחזרים? אני את מצחיקה, עוד קצת מאמץ ותצחיקי כמעט כמו שירלי לוי. מצחיקה כמו שירלי לוי אני לא אהיה, אבל אני מבטיחה לצופים שגם אצלנו הולך להיות היום מצחיק מאוד. שבוע טוב לירון, שבוע טוב לכם שם בבית. אנחנו פותחים עוד שבוע של ישראל בידור, תוכנית הבידור החמה ברשת בחסות אירוויק, מוצרי ביסום לבית. שבוע טוב, נו זהו, נגמרו החגיגות. של היום הולדת, כן, אבל אצלנו כל יום חג, אז ככה שאפשר לומר שהחגיגות בעיצומן. כן, עם זה אני מסכימה לגמרי, וזה עוד לפני שאמרנו מה צפוי לנו בלייב הראשון של היום. אז את התוכנית אנחנו נפתח עם מודח האח הגדול אדם, ומיד אחריו יהיו איתנו שירן סנדל ועירית רחמים, ושום מילה על הלייב של שש. שום מילה אני לא אומרת. כן. טוב, אדם כבר איתנו על הקו. היי אדם. היי אדם. שלום. מעניינים. מה שלומך? מעולה, את יודעת, עם משפחה, בבידוד, כמו כולם, מסתגל למצב החדש. אני לא מתעורר בבקרים, אני מחכה שישימו לי איזה שיר ככה. היא כבר רוצה לשאול אותך פה שאלה, אני מחכה בסבלנות. אבל באמת מעניין אותי, אתה חושב שזה יכול להצליח בינך לבין שירלי? אז תראי, אתמול דיברתי עם שירלי. ואני אקח את הבמה, אני אנסה את הבמה הזאת ולהגיד ששירלי בחורה מדהימה ואני שרוף עליה. קראתי קצת ביקורות וגם היא סיפרה לי את החוויה שלה, אז אני הייתי ככה רוצה להגיד שבאמת מה שהיה ביני לבין שירלי זה היה מאוד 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 אמיתי. מהצד שלי, גם מהצד שלה. אני לא אשקר, אחרי השיחה כרגע וגם לאור כל המצב, אנחנו עדיין לא יודעים לאן הרוח נושבת.
אמרנו שאנחנו ניקח כמה ימים, אנחנו נראה לאן זה הולך. מה אתה חושב על השחייה של תקווה? תראי, אני תמיד אוהב לפרגן, אז אני אגיד באמת כל הכבוד, ואני מאחל לה שהיא תעשה רק טוב עם הכסף. וגם אני אגיד שאני חושב שיש אנשים שיותר הגיע להם לזכות. הזוכה שלי, אמרתי זה המון פעמים, זה הסיף. בטוח שיצא לך לקרוא תגובות עליך, טוקבקים, יש איזה משהו שכזה נחרט לך, איזה טוקבק לא נעים שקראת? יש איזה טוקבק אחד שככה עדיין מעדד לי בראש על... בתגובה לתמונה שגם אתם העליתם אתמול עם הרוכסן הפתוח, והיא רשמה לי ש... והיא רשמה לי ש... היא מדווחת עליה לרשויות על פתיחת עסק לא חיוני. טוב, אז חברים, עכשיו זה הזמן לקבל שתי אורחות מיוחדות מאוד. קבלו את שירן סנדל ועירית רחמים. בואו אלינו. וואי, וואי, איזה הפתעה ארגנו לכאן. היי, וואו. אתמול. אתמול. רגע, אני חייבת לציין. תקשיבו, בנות, אתם לא סתם כאן. אתם כאן בשביל לשחק, לזכות ולהפסיד. יש לנו מתנה שווה. מתנה של ארוויק. במעמד של ארוויק. כן, בוא נגיד שאתם צריכות את הריח הזה בבית, במיוחד בימי הקורונה. נכון, לתאר את האווירה. למה בימי הקורונה הריחות בסדר? לא, בישולים, כביסות, אוכל. חוץ מאכילת יתר וגזים. קודם עירית הולכת לזכות והיא הולכת לקבל את המארז של ארוויק. לעירית צריך לתת לפחות איזה 5-6 מארזים. אני רוצה להסביר. מה המפסידה מקבלת? בבקשה, בנות, זה שייק. די, מה האמת שהוא נראה... תריכו, רק תריכו. קוראים למשחק הזה נבר, בנות, אנחנו נגיד 10 משפטים. עשיתם שוטות, לא עשיתם לא שוטות. אף פעם לא החזרתי מנה במסעדה, כי היא לא הייתה טעימה. שוטה הכל, אימא! חברים, גם עירית... זה מה זה מלחיץ אותי שאני שוטה הכל? הנה, את רואה? את שוטה. זה עובר בבטן, הכל בסדר? עוד אחד! לא, לא, עירי! אבל אני החזרתי את כל המנה, כל הזמן מחזירה מנה. אף פעם לא עשיתי סטוקינג לאקסיט של בן זוג. מניש. סטוקינג אני מורידה. סטוקינג נראה? וואלה, לא עשיתי. וואלה, לא עשיתי. בואנה, מדובר פה בבחורות עם ביטחון. אני אוהבת הגישה הזאת לחיים. לא עשיתי ניתוח פלסטי. לא עשיתי ניתוח. אני נושקת ל-50 ולא עשיתי שום ניתוח. ורגע, שנייה, אתם רוצות שאני אתקיל אתכם? ואז רכות. לא. מה זאת אומרת? פיזיותרפיה חובה. אבל אי אפשר לשנות את השאלה באמצע השאלה. טוב, בסדר, שאלה בנפרד. אוקיי. לא. אף פעם לא שיקרתי לגבי הגיל שלי. אני כל היום משקרת. למה? אני אומרת שאני הרבה יותר מהגיל שלי, וככה אני סוחבת ושואבת מלא מחמאות. ברור, גם יש לך עוד קוץ לשתות. המשחק השני שלנו הוא יראה כמה אתן שולטות בביצה. עירית, אם את מפסידה, זה באמת בושה למדינה. אני לא קרובה לביצה. אנחנו נקריא לכם תמונות על המסך. אתן תצטרכו לדעת לאיזה סלב הן קשורות, אוקיי? זה הבן אדם. מה זה, כמו בטמן. הוא ספר? הוא משהו? 5, 4, תני ניחוש לפחות. 3, 2, עומר אדם? לא. מה פתאום? זה לא יניב. אוקיי, מדובר. יניב גבר נאה. מדובר באבא של מרגי. זה אבא של מרגי. וואו, מתנצלת. טוב, שאלה הבאה. לא נורא, בוא נראה. מי זו? טוב, זה דווקא, יש דמיון. נו, אחות של בר זה בר זומר. יפה. אחות של בר זומר. אבל למה לא אחות של בר זומר? יאללה, קדימה. מי זה? אח של? לא, אי אפשר לראות את העיניים, אין תמונה אחרת. זה לא אח של זמר. הוא זמר מאוד חן... לא. דן עמדי? לא. של חן... עדן חסון? לא. די, מה זה? שקט, שקט. הוא השתתף בכוכב נולד 2. מה נעשה אותה? 5? שי גפסו? 4. לא. 3. אריאל מויאל? אראל סקאט. אראל סקאט, אראל עמי, לפחות לשתוק. מה, את עכשיו עושה אנחנו ניסיונות? אז זה ההורים של לירז הזמרת, נו שלה. אמנון קירל, של נועה קירל, של נועה קירל. לא רוצה, נו, עשיתי לה יום הולדת, את הגפוחות. יפה! את הגפוחות! שקט. זו התוכנית הכי שכונתית שהייתה אי פעם. ברור. אני שוב הולכת. פעם ראשונה בהיסטוריה של ישראל בידוד, יש לנו שוויון מוחלט. אז קודם כל, אוקיי, בסדר, שתכן, נכון. וכל אחת מכן תשתה שלוק. הנה, עירית כפרה. בוא'נה, איזה יפה, הקרבה. אין, איך היא יכולה עליה. הנה, היא תשתה. יואו, זה גם עם ג'ינג'ר, וזה, יש פה גם דברים בריאים. היא גם לועסת את זה, איך? אל תקוז בר השמיר. אני אוהבת את האירוי קנצ'וק. בנות, שתכן תקבלו את המארז שלנו, מתנת מה יגיד
עמוסי עם הריח מהפה, אני יודעת שהוא מאוד אכפת. שירן, רגע, רגע, את גם צריכה לטעום. מה את אומרת? הגזמת, מה זה? להפסיד בכבוד, קטן עלייך. איזה פאן עשיתם לנו באולפן. אתם כאן? כן. יופי, מעולה. אז אל תזוזו מהמסך, כי עוד מעט נהיה כאן עם ירדן, סגנית זוכת האח גדול, שהייתה מרחק נגיעה מהמיליון. אל תזוזו בכלל, כי עוד לפני ירדן תהיה איתנו כאן באולפן הסטרילי של איירוויק, מותג הניחוחות לבית, הזמרת המוכשרת נוי פדלון. הופה, שלום! מיקרופון. חייבת לשאול על עדן חסון, פשוט אני רואה שאתם כל הזמן מגיבים אחד לשנייה, אז מעניין אותי באמת מטיב היחסים ביניכם. אז אני ועדן, קודם כל כתבנו ביחד את שתשרף אהבה. אוקיי. אנחנו יוצרים המון ביחד, ואנחנו מנגנים המון ביחד, וגדלנו ביחד. אנחנו שנינו מפרדס חנה, ההורים שלנו כל החיים היו שכנים. עכשיו נעבור למשחק שהכנו לך, משחק אסוציאציות. אנחנו נשאל אותך, אנחנו נגיד לך מילים, את צריכה לענות הכי מהר שאת יכולה, מה עולה לך לראש? ימלא. בסדר? שתדעי לך שממש כיף לי איתה, אני חולה עליה, ואנחנו אגב רוצים לפנק אותך במתנה, מארז מתנת איירוויק, אז הפקה, תשאירו לנו את זה כאן, לתת לנויצ'וק שלנו. טוב, קדימה, סוודר. קור בחוץ. יפה, אוקיי, בעל. חתונה. מוזיקה. אהבה. אימא. חיים שלי. גלגל ענק. החיים. קורונה. שיעור. מזרחית. חפלות. זה מתנה ממנו אלייך, מארז של איירוויק. האמת שהצופים לא מפסיקים לכתוב שאנחנו רק חופרות והם רוצים לשמוע אותך שרה, אז פשוט תביא לי את המיקרופון ותלכי לבית שלך, שזה הבמה. אנחנו נשמור את המארז, אל תדאגי, אנחנו לא ניקח אותו. תעשי לנו פאן, כמו שאת יודעת. שמעתי ברחוב ממכונית שעוברת, איזה שיר שזכיר לי, שעה מאוחרת. התקשרת אליי, אני כאן מחוץ לדלת, בבקשה תשימי כל זה סרט. והיובש של הקור כבר פחות שורף, אז למה באת אליי, באת אליי? עזוב לי את היד, זה כבר נהיה כואב. ושוב תגיד לי שזה אחר, אבל החיים מסתובבים כמו בגלגל ענק. איך אתה בא כשנסע כבר הרכבת? אתה חושב שהחיים שלי זה לונה פארק, ואז בלי הכנה עושה בלב שלי שכונה, מעביר לי ערוצים פתאום באמצע הסדרה. בתחזית אמרו שיהיה לילה קר, זה לילה קר. תחפושת, רובץ צעצוע, יורים חיוכים אל הלב הפצוע. תמיד צחקת עליי, את בוכה מכל שטות, מפחיד אותי לעשות איתך טעות. והיובש של הקור כבר פחות שורף, ואתה רצת אליי, רצת אליי, לתפוס לי את היד, לתפוס לי את הלב. ושוב תגיד לי שזה אחרת, אבל החיים מסתובבים כמו בגלגל ענק. איך אתה בא כשנסע כבר הרכבת? אתה חושב שהחיים שלי זה לונה פארק, ואז בלי הכנה עושה בלב שלי שכונה, מעביר לי ערוצים פתאום באמצע הסדרה. בתחזית אמרו שיהיה לילה קר, זה לילה קר, ורק לך נשאר קצת קר, זה לילה קר, רק לך, ורק לך נשאר קצת קר, זה לילה קר, רק לך. שוב אתה חוזר, שוב אתה מצטער, מדבר ומדבר, אולי זה מאוחר מדי. ושוב תגיד לי שזה אחרת, אבל החיים מסתובבים כמו בגלגל ענק. איך אתה בא כשנסע כבר הרכבת? אתה חושב שהחיים שלי זה לונה פארק, ואז בלי הכנה עושה בלב שלי שכונה, מעביר לי ערוצים פתאום באמצע הסדרה. בתחזית אמרו
שהלילה קר, זה לילה קר. כפיים, כפיים לנוי חיון. תודה, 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 תודה. אגב, עדן חסון, אז גם פה הייתה איזו בקשה לעשות קאבר לשיר החדש שלו. וואו, יאללה. אז בואו ננסה ככה, עכשיו עבדנו על זה. אותו הבר, אותן שטויות, אני צייד של בעיות, והסיפור שלי מתחיל בזה שיש אותך. אני נפתח קצת בקלות, ובדיוק כאן עשיתי שטות, ונראה לאחרונה שלי היה איתך. אך ים חלומות, זרקנו לפח, שק חבטות, דברים שפתחת, ומאז הראש שלי רק מסתובב. ככה כאב לי, בואי נשב ונדבר, לא שומר בפנים יותר, את חסרה לי. אותן הבא, אותן שטויות, הבאת לי מוזות הזויות, והסיפור הזה ממשיך בזה שאין אותך. הלכת ובא לי דיכאון, מסעת לא תן לי תאבון, כשהלב רעב לטעם המאוס שלך. אך ים חלומות זרקנו לפח, שק חבטות, דברים שפתחת, ומאז הלב שלי טיפה ברח, ונכנסת אל תוך חיי, אני לא זוכר מתי, ככה כאב לי. בואי נשב ונדבר, לא שומר בפנים יותר, את חסרה. ועכשיו, חברים, אני רוצה לעבור לפייסטיים הכי שווה שיש לבחורה שהייתה מרחק נגיעה מהמיליון, אז בואו נקבל אותה, ירדנוש. שלום, ירדן. איזה יפות, איזה יפות. גם את יפה. איזה יפה את. מה שלומך? הצלחת להתאושש מאתמול להיום? לא ישנתי דקה בלילה, אני בהתרגשות שיא. אני לא מאמינה שעם ישראל באמת באמת הרעיף עליי כזאת אהבה. אני עוד לא יודעת איך לקבל את כל זה. אז איך זה מרגיש לקבל את כל זה? זה מטורף, זה מטורף, זה מטורף. באמת, אני באמת אוהבת את כולכם, ותודה על כל מה שעשיתם בשבילי כל התקופה הזאת. בזמן שהיית בבית, את ציפית לכמות האהבה הזאת? דמיינת לעצמך לא שכל כך? לא חלמתי. אני חשבתי שכל מה שרואים בבית, אז זה כנראה גם האינדיקציה כזאת בחוץ. לא האמנתי שמה שאני חוויתי ומה שאנשים ראו זה כאילו... אין, זה מטורף. ירדן, מה הדבר הראשון שעשית שהגעת הביתה? הדבר הראשון שעשיתי שהגעתי הביתה זה בעצם באמת לחבק את כל האנשים שיכולתי במסגרת הדבר הזה שנקרא קורונה, שזה החברה הכי טובה שלי, עדן, דניאל כמובן. חיבקתי את האנשים שאני אוהבת, ופתאום נפתח עולם שלם באינסטגרם שאני לא חלמתי שקיים. 80 ומשהו אלף עוקבים, ומלא הודעות, ואנשים, ופוסטים, ואנשים שאמרו ששיניתי להם את החיים. קראתי פוסט אחד סופר מרגש, של בחור שסיפר שכל החיים החרימו אותו, ולא היו לו חברים, ושהוא היה בדיכאון, ושהוא רצה באמת לסיים את חייו כבר. וואו. ושאני זאת שהייתה האור שלו במקום הזה, ואני פשוט בהלם, אני באמת בהלם. זה הכי ממלא שבעולם. יאללה. הכי ממלא שבעולם. עשיתי רגע. את שלי בעולם הזה, באמת חברות. עם כמה עוקבים התחלת הדרך? 2000. את מה שרציתי לשאול אותה? כן, זה מה שרציתי לשאול אותה. 2000 עוקבים? 2000 עוקבים. וואו. תגידי ירדן, מה הדבר הכי הזוי שקרה לך בתוך הבית? הצלחתי להרגיש, והצלחתי להיפתח. והצלחתי פתאום לקלף את עצמי לגמרי ולהתמסר לחוויה הזאת ב-200%, וזה משהו שלא חלמתי שיקרה לי. ובאמת נתתי את הלב שלי על מגש, אני מאמינה שראיתם את זה. ראינו. נכון. לעתים התוצאות היו קשות, אבל שרדתי, היה לי כיף. התחלתי לפתח סוג של איזשהו רגש לאחד הדיירים בבית, ואז קרה שם מעבר חד ש... הותיר אותי המומה, והיה לי לא קל בדרך הזאת, היה לי לא פשוט, באמת, עברתי הרבה מאוד דברים. ואני גאה בעצמי שגברתי על כל זה, התעליתי, הייתי מעל זה,
וכיף, כיף, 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 שעם ישראל מעריך את זה. באמת בתחילת העונה היית בקשר מאוד מאוד טוב עם ליאור, לא היה אפשר לפספס את זה, אני חושבת, אבל מה באמת גרם לריחוק בין שניכם בתוך הבית? ברגע שיש צד אחד שפחות מכבד וצד אחד שיותר מכבד, מאזן הכוחות מתחיל להיות בעייתי, והרגשתי שאני מכבדת אפילו מעבר למה שמגיע, ונתתי באמת את הלב שלי, אפילו בחברות, גם כשעשיתי הפרדה מוחלטת בין הרומנטי לחברי, הרגשתי שעדיין זה לא מספיק, ומשהו שם פשוט קרה. תגידי, באמת, איפה כל האיפוק הזה שיש לך? כאילו, מאיפה את מביאה אותו? אומרים לך משהו בפנים, את מכבדת ומכילה את הסיטואציה. אני כאילו ישבתי בבית והייתי צריכה להבין. חשבת לך שתזכי? בוא נדבר על זה. למה? אני חשבתי שאני הולכת אולי אחרי שבועיים. משהו בבית גרם לי להבין שאין לי סיכוי. ואמרתי את זה ונתתי השוואה מדויקת, דוד מול גוליאת, זה היה ממש זה. זה מה שהרגשתי. הרגשתי שבאים עליי עם צבא, ואני לבד. והכלי נשק היחיד שלי זה ספר תהילים, וחוץ מלשבת ולהתפלל, אין לי מה לעשות. איזה קמפיין היית רוצה לקבל? כל קמפיין שיש בו איזושהי אמירה חזקה, משהו שמייצג גם אותי ואת מה שאני מאמינה בו. את ממליצה לאנשים להירשם לאודישנים לאח הגדול? וואו, ברור! תקשיבו, אני תמיד אמרתי, מהחודש הראשון, זה הטיפול הפסיכולוגי הכי טוב שעברתי בחיי, ותאמינו לי שביקרתי את הפסיכולוגים יותר מפעמיים בחיי. וזה הטיפול הכי טוב שהיה לי, זה מנקה את הנפש, יש לך זמן לעשות חשבון נפש, לחשוב על כל הדברים שלא חשבת עליהם מעולם, ולהתבונן לתוך עצמך, וזה מדהים, ואני ממליצה בחום. טוב, אז עכשיו עם הקורונה קצת קשה להיפגש, אבל אחרי הקורונה יהיה איזה מפגש עם תקווה? איזה ישיבה, איזה דיבור, משהו? לא. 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 לא, לא חד משמעי. חד משמעית, לא עם תקווה ולא עם ליאור, אבל אני עדיין מאחלת לה בהצלחה, וכל הכבוד לה. אז רגע, עם מי כן דווקא את הולכת לשמור על קשר? עם כל האנשים שכיבדו אותי ואהבו אותי, והחזירו לי את האהבה שאני נתתי להם, שזה רונן ואמילי, וגדי, שלמרות ששם אותי להדחה בפעם האחרונה, אנחנו השלמנו פערים גם בחוץ, ואנחנו חברים טובים. ואדם, אסיף, יש כל כך הרבה אנשים טובים בבית הזה. חומר כל כך טוב ואיכותי שאני אוהבת, גם נועם. טוב, אז תודה רבה לכם. תודה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותם שעות. אז עם אורחים חדשים. אז נתראה. ביי ביי.